עננים בשמיים, כתבה ריקי זקן. כשמעפילים אל השמיים, מעפילים, מעפילים, מגלים שמיים גדולים שלא נגמרים. כשמעפילים אל השמיים, מעפילים, מעפילים עד לעננים. עננים עדינים, עננים לבנים. עננים לכולם עונים. יש ענן שואל וענן עונה. יש ענן נפוח וענן אף עם הרוח. ענן עגול, ענן מתוח. לא כל יום הוא ענן, אך כל יום שולח אלינו ענן. ואנו כאן נברך לשלום, ענן קטן וענן גדול. נברך ענן פורח, נוצץ ושמח. נברך ענן אפור, הוא ישיב אלינו את ציפור הדרור כשיעבור.